סליחה? את יודעת איפה הכותל? לא, אני לא גרה בירושלים, אני גרה באפרת. איפה את גרה? באפרת. מאיפה אתה? אני מתל אביב. ואיך קוראים לך? קוראים לי דו. ולך? קוראים לי ענבל. נעים מאוד. את מדברת עברית? אני מדברת קצת עברית. אתה מדבר באנגלית? אני לא מדבר אנגלית. אני מבינה עברית. את יודעת איפה הכותל? או, כן! הכותל שם. יופי! ביי. תודה. זה נראה אמיתי. בואי נראה. אנחנו שחקנים האלה.